זמן, יא הומו, יאללה, יאללה, בוא. שנייה, נו מה, שנייה. יאללה, ירצחו אותנו, בוא. שנייה! בוא, ירצחו אותנו, בוא. אוי, בסדר. וואלה, תדע לך, אם אנחנו נמות זה רק בגלל הבעיות שתל שלך, תדע לך. על מה אתה מדבר? אתה יודע שאני הלכתי לרופא, יש את זה ל-20% מהאוכלוסייה, מה אתה מדבר? אולי תתחיל לשים חיתולים, תאמין לי, יהיה יותר טוב. מצחיק אותך, אה? אתה יודע שזה מעליב? זה מצחיק אותי. חיתולים יעזור לך הכי טוב, תדע לך. לא נורמלי, תאמין לי. אתה מעליב מה שאתה אומר. שים חיתולים, תעזוב אותך. הכי טוב חיתולים. תפתור לנו את כל הבעיה. איזה חיתולים? על מה אתה מדבר? מה? אתה מעליב מה שאתה אומר. שים חיתולים, תעזוב אותך. הכי טוב חיתולים. אתה לא בסדר. תפתור לנו את כל הבעיה. תדע לך, זהו. אין חבל על הזמן, החיתולים, זה הפתרון שצריך להיות. תעצור פה 100 מטר, תעצור פה 100 מטר, אני חייב להשתין, תעצור. בסדר, גם אני אעצור לעשן סיגריה, אני אעצור לך, למה הזמנת אותי, אני חייב לעשות איזה סיגריה. וואלה, איפה הוא הלך להשתין? איפה הוא? אני בא! יאללה, בוא. מה זה? איפה המזוודה המטומטם? מה זה? איפה המזוודה? איזה מזוודה? איפה המזוודה? המזוודה? המזוודה! שיט. זה שלי זה. זה? כן, זה אבל שלי. זה אני רוצה כסף. זה שלי. בסדר, אני רוצה כסף. מה הוא רוצה? אין בעיה. אני רוצה כסף. אל אין תביא בעיה, לי. תן לך כסף, תביא. קח. זהו, תביא תן לי עוד- אותה. לא, עוד כסף. קח אותה. עוד. אל תביא לו. תביא לי, יאללה, עוד. לא, עוד. עוד, לא. אין עוד תביא לו. עוד. עוד לך. כן. תן לי אותה. בוא. דפוק. תראה לי מה יש לי. איחרתם.
Game over.